טלפון. כן. המסורת של המילה רסר בכלל, היא מגיעה מהבריטים. חבר'ה, אני מבקש את הדגלים לא על הרצפה. עם השנים באו סרטי אסקימו לימון, וכולם הכירו את הדמות של הרסר בתור לא הגאון של השכונה. אבל זה כל כך לא נכון. תאסוף לי את כל הנגדים, תעשו לי נקודת איסוף בצד. חבר'ה, למקומות. בואו, רצינות עובדים. אני מאוד אוהב טקסים. אתה יודע שנפטרה מלכת אנגליה לפני חצי שנה, אני ישבתי מרותק מול הטלוויזיה. תקשיב, זה בית ספר. לספור בלב. אחת, שתיים, נגמר. מעניינים. בהצלחה מחר. מוכן למחר, כמו שצריך. סגן אלוף עודד נהרי, בן 57, ראש מדור אירועים וטקסים. תראה את השמיים, איזה יופי, אה? לנו יש פקדם. סופרים במדרגות בדרך הביתה. אבל אתה מרגיש, יש כזה, יש קצת ב... איך זאת? אווירת חג יש, יש קצת משהו כזה. תשימו את הדברים בצד, תתחילו להוריד רצועות, להוציא מחסניות, הם כבר מכירים את הביזנס. יאללה, קדימה, תנועה ו... אנחנו הולכים עכשיו יומיים לבלות פה בטקס חילופי הרמטכ"ל. טקס זה לא קפה נמס. אתה לא מכניס לכוס, מים חמים, בשטקס צריך להתאמן. פריינטה, בוא נספור. אחת, שתיים, שלוש, ארבע. יהיה בסדר, זה מתכון לכישלון. בול. הייתי במשך 8 שנים רס"ר בעד 12. אני בממוצע עשיתי כ-50 טקסים בשנה. מה אנחנו הולכים לעשות פה? אנחנו תכף נתחיל להכין, להעמיד את הטקס למחר. אנחנו נסדר אתכם לפסד. איפה בורח לך רס"ר? תשמע, לפעמים אני בחזרות, זה לא יושב כמו שאני רוצה, ואני יודע שיכלו לעשות את זה ברבע מהזמן. ועכשיו סתם זה, אז לפעמים הוא מגיע, כן. כתות וידיים, אחים, לא כל אחד בקצב שלו. כתות, כתות, חיל הים, מה קורה שם? תכניסו כתות פנימה. בסוף, בסוף אני מפקד. נוח, מבט חזית כולם. תורידו את הקומטות, בבקשה. אבל אני גם בן אדם. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, בום. אני... אוהב לצחוק, אני אוהב הומור. הצטלמת כבר פעם אחת, כמה אפשר? ואני מאמין שעם חיוך מגיעים, אפשר להגיע למקומות הרבה יותר טובים מאשר עם עצבים. אין לכם טלפונים בקורס טייס? נכון, אין לכם. לייק. עמוד נוח. תודה. נשק זרוק קדימה. ראש למעלה. יד משוחה לאחור. הרגילי סדר תורמים למשמעת אחד של הבן אדם, שתיים ליחידה. שמר יציג את נשקו. יציג. צ'ק. מה קרה? להרים עוד פעם. הכוח של התרגיל סדר הוא האחידות. לראות שהכל אחיד והכל עשוי והקומטה מסודרת לראש. והמבט. צ'ק. זה הדברים הקטנים שעושים אירוע. לדעתי, אם לא היו שום התפתחויות אחרות, זה מחר האירוע הכי מעניין במדינה. עכשיו קחו בחשבון שמסתכלים עליכם. אין משהו יותר מעניין על הרחבה מאיתנו מחר. יחטיף את נשקו. אפרופו הלוויה של המלכה, היה קטע שהארון היה מונח בווסטמינסטר, שאחד החיילים פתאום נפל בשידור חי. עכשיו, פדיחה. טוב, בוא נראה רגע. תקריא לי אחד-אחד רגע. אבי בן עזרא, לאום, מדינה. אבי יהיה פה. יש דברים שאני עושה לעצמי גיבויים ביד. אז אומרים לי, אתה עתיק. אמרתי, אתם צודקים. נראה מתי העתיקות שלי תוכיח את עצמה. מה לעשות? מה שעיפרון כותב, גרזן לא מוחק. ככה זה עובד. נמשוך טיפה עוד לפה. שלום, ירון. הכל היה תיאורטי עד שהגיעה התזמורת. עכשיו זה אמיתי. אנה, אתם מארגנים לי את הכל שמה? יש לנו... אבל יש צלם כתב לי כמה שעות? רגע, רגע. זה החג. ראית? נגמר. הלאה. קדימה, אני רוצה להתחיל, בבקשה. למקומות כולם. תודה. מה שהכי מלחיץ בטקס, זה שמהרגע שהוא התחיל, אין רוורס. שבאה התזמורת ושומעים את הבום הראשון, נמתחים עוד קצת. וזה עושה את זה. טקס מוצלח, אתה בסוף הטקס, אתה יש לך הרגשת סיפוק. כשזה נגמר, אז גם אתה יודע לשחרר את הנחת הרווחה ולהגיד, וואו. וכבר להתכונן לטקס של שנה הבאה. כמה
כמה תקסים עשית? וואו. אני חושב שאנחנו מתקרבים בשקט לאזור ה-800-900, כמו כלום. אני חושב שעברו מהם אלפי חיילים תחתיי. לצערי, עשיתי המון הלוויות. לשמחתי, עשיתי המון משמרות כבוד, אבל ב-23 שנה האחרונה עוד לא יצא לי להיות שותף לטקס של חתימת הסכם שלום. ואני מקווה שעוד יצא לי. המשמר יציג את משקלו.